אקרומגליה היא בעיה בעלת משמעות רפואית, חברתית ונפשית מרחיקת לכת. ועל כך נדבר עם דוקטור יונה גריינמן, שהיא סגנית בחירה למנהל המכון האנדוקריני בבית החולים איכילוב. שלום לך. שלום. מהי אקרומגליה? אקרומגליה היא מחלה שנגרמת מעודף הורמון נודילה, והסיבה העיקרית לכך זה גידול בבלוטת יותרת המוח, שמפריש את ההורמון הגדילה הזה בצורה לא מבוקרת. מהו אותו הורמון גדילה? מה התפקיד שלו? לילדים, כמובן, הורמון גדילה זה הגורם שגורם לילדים לצמוח. אז אם הגידול הזה מופיע בילדים, אז אין לנו אקרומגליה, אבל יש לנו ילדים ענקיים שהם צומחים הרבה לגובה. כשזה מופיע בגיל המבוגר, כשהלוחיות של העצמות שלנו כבר סגורות, אז לא ניתן לצמוח. לא שאפשר יותר לצמוח לגובה. אז הקצוות בעצם גדלות, אז יש לנו ידיים שגדלות, רגליים שצומחות, וצריך להחליף מספר נעליים, או הטבעות כבר לא עולות בידיים שלנו. כפפות באירופה. הפנים, נכון, כובע. הפנים משתנות, והבעיה היא שהשינויים האלה מאוד הדרגתיים, ולכן אנשים לא כל כך שמים לב לזה, ויש שחרור מאוד ניכר בהבחנה. חושבים שאולי זה קשור לגיל, האף מתרחב, האוזניים גדלות, השפתיים נהיות יותר בשרניות. כלומר, למעשה הפרצוף משתנה. לגמרי, וזה חלק מהמצוקה של אותם אנשים, הם באמת משתנים ונעשים אחרת, נראים אחרת, זה גורם למצוקה נפשית, אבל זאת לא מחלה שהיא רק משפיעה על החיצוניות של האדם, יש לזה השפעות מטבוליות מאוד משמעותיות, זה מלווה ביתר לחץ דם, בסוכרת, דום נשימה בשינה. כלומר, רק עודף של הורמון הגדילה הוא זה שגורם לזה? כי בלוטת ההיפופיזה הזו בלוטה ביותרת המוח, נכון. שיש לה כמה תפקידים. נכון. כן, התסמונת שנקראת אקרומגליה היא נוצרת עקב חוסר בהורמון... עודף. עודף הורמון גדילה, סליחה. בוודאי. אבל זה נכון שיש מתווך גם להורמון הזה. הורמון הגדילה משפיע על הכבד, והכבד מייצר הורמון שנקרא... באנגלית אינסולין גרוס פקטור 1, זה הגורם גדילה דמוי אינסולין, כן. מספר 1, ואותו IGF-1 הוא באמת גורם לרוב הפעולות של הורמון הגדילה, והוא מהווה גם מדד של הצלחת הטיפול שלנו, כי הוא מה גבוה. אנחנו בודקים, מה אנחנו בודקים אנחנו... את הרמה של ה-IGF-1, או אנחנו בודקים של ההורמון אחרי המטאבוליזם הכבדי, כן. או אנחנו בודקים את הרמה של הגרוס הורמון, את של ההורמון הטהור? אנחנו בודקים את שניהם, אבל הורמון הגדילה הוא מופרש בפולסטיליות. הוא בעצם תחת פיקוח של ההיפוטלמוס, שזה חלק מהמוח, שם יש הפרשה של הורמון שמגרה את הפרשה של הורמון גדילה, והורמון שמדכא את הפרשה של הורמון גדילה, והאיזון גורם לתנודתיות. כלומר, אנחנו נתפוס את הורמון הגדילה במצב שהוא נמוך יותר. או אם ניקח אותו גבוה דווקא על פיק, נחשוב שזה פתולוגי והוא לא. ולכן אנחנו עושים מדידות של IGF-1, שזה משהו שהוא יותר סטבילי, וגם אם הורמון הגדילה גבוה, אפשר לעשות המסת סוכר, שבאופן פיזיולוגי מדכא את הורמון הגדילה, ולאנשים עם אקרומגלי, הורמון הגדילה לא יורד בעקבות מתן הסוכר. עכשיו, התהליך, את אומרת שהוא תהליך שנמשך הרבה זמן, נכון? הרבה מאוד שנים. אז איך באמת מגלים אותו? מגלים אותו במקרה? יכול להיות שיכולים לחשוב שלאדם יש סוכרת בשלבים מסוימים של המחלה, בזמן שזאת סוכרת שניתנת לטיפול ניתוחי. נכון. וזאת באמת, כפי שאמרתי, אחת הבעיות. אין מודעות מספקת בין הרופאים. לפעמים באמת המטופל פונה עם שינויים. לפעמים זה אדם או רופא משפחה או רופא אחר שלא מכיר אותו אדם ומזהה את השינויים האופיינים לאקרומגלי וחושב בזה. לכולם יש פרצוף די דומה. נכון. נכון, עם הסטנטרה. אז אנדוקרינולוג שהוא, נגיד, מחשיב את עצמו, אז הוא צריך להיות מסוגל לזהות מטופל שיש לו אקרומגליה, כשהוא ככה נכנס דרך... נכנס לדלת. זה לא נעים להגיד, אבל זה נכון. המחלה יכולה לפרוץ בגיל מבוגר או בגיל צעיר, בכל גיל? בכל גיל, בכל גיל. כפי שאמרתי, אם זה בילדות, אז יש לו נתנקים, אבל מעבר לזה, זה יכול להיות 20, 30, 50, 70, אין איזה פיק מסוים של גיל, זה יכול להיות בכל הגילאים.
והטיפול הוא חשוב ביותר, מפני שהמחלה הזאת, בגלל השינויים המטאבוליים, גורמת לעלייה בתחלואה קרדיו-וסקולרית, נשימתית, והיא מקצרת חיים. ואנחנו יודעים שעל ידי איזון נאות ודיכוי של הורמון הגדילה, אנחנו בעצם יכולים למנוע את התחלואה הזאת או את הקיצור של אורח החיים. ואז חשוב בראי להבחן כמה שיותר מהר ולטפל. אז האבחון המוקדם הוא חשוב, הטיפול הוא חשוב, הטיפול הראשוני הוא ניתוחי. אנחנו לא נוירוכירורגים, כן. מנסים לכרות אותו גידול שהוא מפריש את הורמון הגדילה מההיפופיזה. אין לנו אפשרות לתת איזשהו הורמון שמדכא את ההפרשה שלו? יש לנו. אם אנחנו אמרנו שהשליטה היא דרך ההיפותלמוס. נכון. אז באמת, כל הטיפולים שלנו הם מתבססים על הפיזיולוגיה. הטיפולים התרופתיים, כן? אז אחד הטיפולים העיקריים הם אנלוגים של סומטוסטין. סומטוסטין הוא הורמון טבעי, הוא ההורמון שציינתי קודם שמדכא את הורמון הגדילה. אז יש תרופות שהן בעצם פועלות כמו סומטוסטין ומפחיתות את הפרשה של הורמון גדילה על ידי הגידול, וגם יכולות לצמק את נפח הגידול. אז יש עבודות שבהם ניסו לתת את התרופה הזאת לפני הניתוח, כדי לנסות לצמק את הגידול קודם ואולי לשפר את התוצאה הניתוחית. יש עדיין חילוקי דעות עד כמה זה נחוץ או עד כמה זה נכון לעשות את זה. אין נזק כמובן. אבל אם הניתוח לא מצליח, אז זאת בעצם תרופת הבחירה אחרי ניתוח שלא כל הגידול הוסר. ואז אנחנו באמת שואפים להביא את הרמות של ההורמון גדילה ה-IGF-1 לטווח תקין. עכשיו, ניתחנו את החולה אחרי הניתוח, יש סיכוי שחלק מהסימפטומים יידלדלו, ייעלמו? כן. כלומר, בעיקר אלה החיצוניים? כן, יש אפילו מיד אחרי הניתוח, כשזה מצליח, יש איזו תחושה של הקלה, של הנפיחות, התחושה של הנפיחות בידיים, בפנים, יורדת בצורה מאוד מאוד מהירה. כל מה שקשור לרקמות הרכות משתפר מהר, אבל שינויים גרמיים הם לא משתנים. כן, העצמות שגדלו נשארו גדלות, כן. כן, אבל בהחלט יש שיפור משמעותי, ובעיקר אנחנו מונים את הסיבוכים, כן, שכרוכים בשינויים המטאבוליים במחלה הזאת. ברגע שמתחילים עם הסטטין, עם הסטנטוסטטין, או עם ההורמון האנלוגי שלה, כן. האם צריך להמשיך אותו כל הזמן? כן, זאת אומרת, יש פה מסלול מסוים, אתה עובר את הניתוח, הניתוח לא הצליח, אז הקו הראשון באמת אלו האנלוגים של סומטוסטטין. כן. סנדוסטטין, סומטולין, כן. יש עכשיו תרופה חדשה. ניתן בזרקות פעם בשבועיים, משהו כזה. זה פעם בחודש. פעם בחודש. כן. אם זה מצליח מצוין, אם לא אפשר להוסיף תרופות בקבוצה של אגוניסטית של דופמין, זה עוד נאורוטרנסמיטור, כן. מוחי שיכול להוריד הורמון גדילה. אם זה לא מצליח, יש קו שלישי, שהוא מונע היווצרות של ה-IGF-1 הזה בכבד, בפריפריה. אבל אז הוא לא משפיע על הגידול. ואם זה לא מצליח, אז אנחנו באמת, הדרך האחרונה היא הקרנה. הקרנה של אזור ההיפופיזה. הקרנה של האזור של ההיפופיזה, ואז אם הקרינה הזאת באמת, בסופו של דבר, מפסיקה את ההפרשה של ההורמון לאורך שנים, אז לא צריך טיפול תרופתי יותר. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור יהודה גיינמן. תודה לכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בננה 10, ועד אז רק בריאות שתהיה לנו. ואם במקרה בגיל מבוגר המספר הנעליים גדל, תלכו לרופא. מי היום הולך להיות פועל?